אהלן, שלום. דגימות מים נלקחו ב-12 יישובים שונים בישראל, באלפי מנשה, בצורן, בנתניה, בהוד השרון. ילדים שותים מים חמים, קרים, הכל מהמכשיר. בכפר סבא. נפוצה פה שמועה שבכפר סבא המים כבר לא טובים מהברז. אני מאמינה שזה נקי. שזה יותר טוב מהברז? כן. זה מכשיר שמומלץ על ידי קופות חולים, בתי חולים ברמה הכי גבוהה. זה בריא יותר מלשתות מים מהברז? זה הכי בריא. יש כאן פלטה שעליה יש יותר חיידקים, גם חיידקים קוליפורמיים שצמחו יותר. בית משפחת גמליאל בנתניה. בין מי הברז שנדגמו לבין המים במכשיר יש הבדל במספר חיידקי הפסאודומונס. 0 בברז, אבל 36 חיידקים מהסוג הזה נמצאו בתוך מי המכשיר. ובמשרד הזה בכפר סבא, בברז 0 חיידקים, אבל במכשיר 100 חיידקי פסאודומונס. לו המכשיר הזה היה מוצב בבית חולים, אסור היה להשתמש בו.